אני קצת צרוד והיום אני אראה לכם משחק חינם כיף. זה משחק יר, ממש יר יר. יש פרסמות. כאילו אני לא מבין למה יש תמיד פרסמות, אז זה משחק עם פרסמות. בסוף אני נלחם עם הרוב כזה נגדו שאני מסיים. ויש פרסמות. Can I take a look at your phone? Can you explain this? We started playing top four at the same time. את הפרסמות. אני רוצה לראות את עצמי לעשות את הפרסמות האלה. אני צריך לעשות מחדש. כן. Can I take a look at your phone? Can you... Shoot, that's what I'm going to do.
עושה תגובות מאוד על זה שאני ארזה. אני... מה? טוב, לא משנה, הפסדתי. וזה לא היה סרטון שלנו להיום. וביי.